שאלה מעשית שאני נתקל בה רבות, משייכת הן להלכות שבת והן להלכות כשרות. בן אדם עייף, חוזר לביתו, ובדרך בנסיעה הוא רוצה לעצור להתרענן. מה לעשות? שכל התחנות רענון על ידו, so good, מנטה, אלונית, ילו, כל אלה הם לא שומרות כשרות ולא שומרות שבת. האם ניתן לעצור ולשתות קפה או לאכול מאפה? אז קודם כל, חמירא סכנתא מאיסורא. אדם שעייף באמצע נסיעה, אסור לו להמשיך בנהיגה, צריך לעצור להתרעננות, ללכת, לשתות כוס מים, ואם צריך גם להתרענן עם כוס קפה. עצירה הזאת היא עצירה מצילת חיים. השאלה היא לא האם אנחנו צריכים לעצור ולשתות, אלא אחד צריך לעצור, ומה מותר לשתות? ראשית, אנחנו נציין את אחת ההלכות החשובות, שהמכונות קפה, במקומות שפתוחים בשבת, בדיעבד הן לא נאסרות. כך כותב השו"ת כתב סופר בסימן נו. אמנם המשנה ברורה מביא בסימן ישין י"ח, סק ד', שהכלים שהשתמשו מהם בשבת במזיד הם נאסרים, אבל הסבירו כבר האחרונים שהם נאסרים רק על הבן אדם שעשה בעצמו את האיסור, אבל לאחרים, בן אדם ששומר שבת, ודאי שהכלים הללו לא נאסרים. יתרה מזאת, גם אם גויים השתמשו במכונות הקפה, אין בכך בעיה. משום שלרוב הפוסקים אין איסור בשולי גויים ממשקאות חריפים. אבל, ויש פה אבל גדול, שתיית קפה בתחנות דלוק הפתוחות בשבת יכולה להיות בעייתית משתי סיבות מרכזיות. סיבה ראשונה, יותר סיבה השקפתית מוסרית, אנחנו מחזקים פה ידי עוברי עבירה. תחנות דלק ששומרות שבת, נמצאות היום בתחרות ועומדות בניסיון מאוד מאוד גדול, אולי אנחנו נפתח את החנויות. אדם ששמירת השבת חשובה לו, צריך להקפיד עד כמה שניתן לתדלק את רכבו במקומות ששומרים שבת, לקנות מוצרים דווקא מחנויות, מתחנות שהן לא פתוחות בשבת. כיום מספר התחנות הסגורות בשבת הוא קטן יחסית, ובדעבוננו המון המון חנויות ותחנות פתוחות בשבת, כמובן, שבן אדם נתקע בלי דלק, או בן אדם שכר רכב, הוא צריך להחזיר את הרכב מלא, ואין לו באזור תחנות ששומרות שבת, כמובן שניתן לעצור ולתדלק. אבל אנחנו מדברים על התכנון מלכתחילה. לכתחילה ראוי ונכון להקפיד ולחזק דווקא את שומרי השבת. יש פה בעיה שנייה, היא בעיית הקשרות, בנוסף לבעיית השבת. לגבי בעיית הקשרות, צריך לדעת שקפסולות קפה בלא טעמים, או סתם פולי קפה, אין איתם בעיית קשרות, אבל קפסולות עם טעמים הן זקוקות לקשרות. במוצרי מאפה הבעיה היא גדולה הרבה הרבה יותר. למה? כי שמה, אם זה מאפה או מאפה פתוח, לא ניתן לברר מה הקשרות של המוצר, היכן הוא נאפה, מתי, על ידי מי, האם השתמשו שמה בכלים חלבים, בשרים, חיממו וכו' וכו'. גם אם המוכר הנחמד אומר לך, תשמע, לדעתי הכל כשר, בדץ, בגץ, זה לא משנה. אנחנו לא יודעים באמת מאיפה המוצר. לכן נסכם. אדם שצריך לשתות קפה או לאכול מאפה באמצע נסיעה, ראשית כל, הוא יודע שהוא צריך להיכנס למקום כשר שמוכר קפה או מאפה. יש הרבה כאלה על הדרך. אבל אם האדם חש בעייפות ואין בקרבת מקום חנות כשרה, מעוניין לשתות קפה או לאכול מאפה, מותר לו להקל ולהזמין קפה פשוט, או קפה שבדק את המוצרים שהם כשרים, או לחילופין מוצרי מזון שמגיעים סגורים עם סימון כשרות מרבנות מוסמכת.